לא יודע, אחי, משהו חסר לי. הבית נקי, אבל אין אווירה ביתית אמיתית של פסח. גר לבד ומתגעגע לתחושה הביתית של פסח? הפסח הזה אתה צריך את ה-AI רובוט. היחיד שגם מנקה וגם מתלונן. מה, אני עבד? מה, אני שפחה? תכלו שעדו, אתם רגילים שהבית נקי? ה-AI רובוט חוזר בכל רם ובאופן רפיטטיבי על המקומות שהוא כבר ניקה. עשיתי את כל השלון, עשיתי חדר שינה, עשיתי פאנלים, עשיתי חלונות. וגם מספר לך מה נשאר לו לנקות. נשאר לי רק מטבח, שירותים וזהו. גם כשאף אחד לא בבית, AI רובוט מתלונן לעצמו. את רואה מה זה? אף אחד לא עוזר. את רואה? תסתכלי. AI רובוט, היחיד שמסדר, שוטף, ואפילו נותן חיווי קולי שהוא צריך להיטען. זהו, אין לי כוחות, אין לי כוחות, הרגתם אותי. והולך ישר לתחנת ההגינה המיוחדת שלו, תחנת הג'ילינה. קנה עכשיו את ה-AI רובוט המקורי וקבל אותו בגרסה שמתעצבנת ככל שהחג מתקרב. תרים רגליים כבר עלי כאן היפה שלי משמטור עלי כאן. יוסי, אתה יכול ללכת לחדר בבקשה? די, חלס, יאללה, עוף, עוף לי מהבית, עוף, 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 כל היום שחק באתריה שלא עושה כלום בבית, רק תצא מהבית, תלך, תתברר, תעשה סיבוב 3 שנים, אל תחזור, יאללה, הרגת אותי. עכשיו גם בגרסה פולנית שמנקה בחושך, AI רובוט משאיר אבק למתחרים. שהם ינקו. נשאר לי רק מטבח, שירותים, וזהו. שתהיה לי בריאה.